שלום רב, היום אנחנו עם פרק שני בסדרת גיורי ה-AI. מסתבר שכל עוד מדובר בדמויות פסיביות, ניתן לקבל תוצאות יפות בקלות יחסית. אבל כשמדובר ביצירת דמות בפוזיציה של פעולה אקטיבית, בידיים בעיקר, צריך להשאיר המון מסורת על רצפת חדר מנועי הבינה המלאכותית. לצורך עבודת עיצוב כרזה, הייתי זקוק לאיור דמות של ילד שמחזיק בידיו שעון אנלוגי בתנוחת תצוגה. הזמן דחק, לצייר את זה לא היה פנאי, אז פניתי לבינה המלאכותית. מתוך כ-200 תמונות שנוצרו, רק 3-4 היו ראויות לעריכה. בואו נתמקד כמה שניות במקבץ חלקי בעליל ממה שהצליחה בינה להבינה. Oh no. Oh my gosh. OMG. אסון צ'רנובל. אסון צ'רנובל השני. האבא של אסון צ'רנובל. יש לו אצבע של פסנתרן על חשבון האצבע החמישית שחסרה לו. Amorcy devient tordu. זה יש לו אצבע של טייגר. יד של מיקי מאוס. זרוע של גופי מאוס. טלפיים של דוריטוס. ידיים של חז וחלילה. שעון בגודל של אפונה. זה התחפש לביג בן. זה לבש את הז'קט של אבא שלו. הילדון הזה נראה כאילו עוצר את הזמן מלכת. זה חונק את הזמן מלכת. זה לופת את השעה 7 מלכת. השעון מחובר לו לידיים עם דבק חם. זה נראה די בסדר, אבל לא אל הנער הזה התפללנו. אצלו הראש והיד הגיעו משתי יבשות שונות. זה נראה כאילו נלכד ברשת דייגים, מאולתרת משעון כיס. קיבל גם בונוס, אצבע מורה נוספת. השתלת קוצב לב. זה יכול לספור 12 שעות באצבעות יד אחת. מולטי אצבעות. מפרק שעונים. קוסם שעונים. קוסם שעונים מפריש חלה. יד של עץ מגולפת אבסטרקט. חופן בידיו את חלקיקי הדקות והשניות שנשרו מהשעון. זה נראה די בסדר. גם זה יכול היה לראות די בסדר אם לא הידיים ה... עם תא הכפפות הזה עוד אפשר היה להסתדר אם לא היו לו ידיים של ניובורן. זה יש לו ידיים של... אופס, נראה לי שזהו זה. זו התמונה שחיפשנו. מתוך הר של נשורת רדיו-אקטיבית מצאנו משהו שאפשר לעבוד עליו ולהתאים אותו. יכול להיות שהחיסכון בזמן שתלינו ב-AI הזה כבר מוטל בספק. ייתכן שאפשר היה להספיק בזמן הזה ליצור הולוגרמה של רמברנט, שיצייר ילד מציג לראווה שעון אנלוגי, להספיק גם להקים בית דפוס דיגיטלי, לסגור את הקובץ להדפסה, להדפיס אותו, לסגור את העסק, לפשוט רגל, להקים סטארט-אפ הייטקי שמייצא הולוגרמות שיפזרו לנו את הכנסת, לעשות אקזיט מוצלח ולחזור לכאן לספר את החוויות לנכדינו, במקום להתקשקש עם היצירה המלאכותית. אבל מצד שני, בכל זאת טוב שנתנסה קצת בדבר הזה, רגע לפני שאנשי המקצוע נוטשים סופית את הבינה המלאכותית שפרצה בכל תרועה רמה, כך שנוכל לספר לנכדינו ש... אתה שומע מישהו פעם פעם ב-2024 למניונום, כשביבי שימש קדנציה האחרונה שלו ראש ממשלה, לפני שהחל לרוץ לנשיאות מדינה, וחשבנו ש-AI יקצר לנו תהליכים. איך שגינו באשליות קינדלך, ומכל ה-A וה-I והבינה והשמינה נשארה לנו רק אנדרטה בדמות של ראש הפוזיציה הנצחי שלנו, טומי, נכד של יאיר לפיד. יו, היו ימים שהזקינים של אז חשבו שרובוט של הומלס הזה, נו, אילון מאסק, נשמתו צרורה באונקי, שחשבנו שרובוט שלו יעשה עבודה יותר טוב מפיליפיני, אוי. וחזרה להווה. למעשה, מה שאנחנו רואים פה כבר תיארתי בסרטון הקודם. מה ששונה כאן לגבי הפאות מהסרטון הקודם זה שהבאתי לכאן פאות מוכנות, ואני רק עורך אותם ומשנה להם קצת את הגוון ואת האור בצל, וגם מכפיל את אורך הפאות באמצעות שכפולן. ועוד משהו קטן, היות והראש יצא טיפה גדול מדי ביחס לגוף של הילד, היה צורך לגזור ולהקטין טיפה את הראש, מה שנקרא להקטין ראש בשעת הצורך. וכך זה נראה לפני ואחרי.
תודה לכם שצפיתם בסרטון הזה. אם נהנתם, לחצו על כפתור ההרשמה ותקבלו התראה בכל פעם שיעלה תוכן חדש לערוץ. הישארו מעודכנים לעוד תוכן מעניין ומועיל שנעלה בעזרת השם בהמשך. נשתמע בסרטון הבא אם ירצה השם.